שלום חברים, אני ודן חסכן, הפעם הגענו למודיעין, כמובן הכל במסגרת פועלים בקטע טוב בשטח, אנחנו באנו לשאול שאלות לא קשות, לקבל תשובות, לחלק כרטיסים לסרט, הכל נהדר והכל מתחיל כבר עכשיו. אליאור, אני רוצה לשאול אותך, איך גבר כמוך מצליח לא לבזבז הכל על בילויים ובגדים? איך אתה חוסך קצת כסף לעתיד טוב יותר? חוסך, שם בצד כסף בחיסכון בבנק, וכל השאר חי מהטיפים של העבודה. קלאסי, קלאסי הבן אדם, גם שם כסף בצד, גם מקבל טיפים מהעבודה, הוא עובד מסודר, ולכן מגיע לך לקבל זוג כרטיסים של סרט. אממה, רק אתה עונה על 5 שאלות נכון, בסדר? אין בעיה. חברים, לאף אחד אין בעיה. שימו לב, זה מתחיל. מהו וול סטריט? א', מניה בבורסה, ב', רחוב בדרום מנהטן בו שוכנת הבורסה לניירות ערך, או ג', קיר המפריד בין הבורסה לבין הבנק העולמי. ב', רחוב בדרום מנהטן? סגור. חברים, הוא היה באמריקה, הוא יודע, הוא עובר את השאלה הראשונה יפה מאוד, אנחנו כבר בשאלה השנייה. מי מופיע על שטר 50 השקלים? א', דוד בן גוריון, ב', שי עגנון, או ג', גולדה מאיר? שי עגנון. שי עגנון, וואו, זה היה מהיר, אבל זה גם היה נכון. שימו לב, זה מתחיל. באיזו שנה החלו להשתמש בישראל בשקל החדש? א', 1967, ב', 1991, או ג', 1985. תחשבי. ג'. בטוחה זה היה מהיר. כן. היא קופצת למים הקרים והיא לא טובעת חברים, זה נכון. איך נקרא תהליך של עלייה כללית ומתמשכת של רמת המחירים במדינה או לצורך העניין בשוק מסוים? א', מטח, ב', אינפלציה או ג', מדד. קחי שנייה. תקשיבי, תוכניות כלכליות ככה היו ברקע בזמן ששמעת מטל. ב'. אינפלציה, מוכר לך? נראה לי. תשמעו, הבחורה פה הולכת עם האינטואיציה שלה ואני חייב לומר שזה עובד לה, כי זה נכון גם כן, ואנחנו בשאלה הרביעית. אז זה נאמר WOW, וואו. שים לב, מי המדינה שהשתמשה בדרחמה לפני האיחוד האירופי? א', יוון, ב', קפריסין או ג', צרפת? א', יוון, הוא צוחק כי הוא יודע, דרחמה כולנו זוכרים. מהי המילה הנרדפת לפנסיה? א', חופשה ללא תשלום, ב', שנת שבתון או ג', גמלאות? גמלאות, הוא יודע, הוא זריז, הוא צודק, הוא חריף. אילו מדינות משתמשות בלירה? א', לבנון, סוריה ומצרים, ב', בריטניה, יוון ושוודיה, או ג', מרוקו, טוניס וערב הסעודית? ג', וחביבי, בשאלה הרביעית שאלה לפני האחרונה, אתה לצערי טועה! אוקיי, שימי לב, שאלה האחרונה, את בדרך לפרס הגדול, מצורף! מהו צבעו דומיננטי בשטר 100 שקלים? תדמייני את השטר. הכל תלוי בזה. א', חום, ב', סגול, ג', אדום. חום. דן, היא אומרת חום. אני אומר שאתה אומר אם היא צודקת או לא, ואתה אומר שהיא צודקת. זה אומר שאתה מביא לה מעטפה עם זוג כרטיסים. אבל חכי שנייה, אני מבטל הכל, לא בא לי טוב. סתם. תקשיבי רגע. אם את מוכיחה לי כאן ועכשיו, שאת גם לקוחה של בנק הפועלים, אני מבטיח לך גם פופקורן ושתייה. או וואו, החיוך הזה אומר, חכה, אני פותחת את התיק, ואכן התיק נפתח. שזה תיק גם, חברים. איך קוראים לזה? שמוצ'י. הארנק נפתח. וואו, מגוון כרטיסים. וכן, לא צריך, בסדר גמור, תסמכו עליי. יש לה כרטיס של בנק הפועלים צעיר. זה נכון, אל תראי את המספר, אל תהיי פריירית. זכית גם בפופקורן, גם בשתייה, גם בכרטיסים לסרט. מזל טוב, תבלי נשמה. תודה רבה. הגש נא לה בבקשה. מוגש. נכון שהיה שווה? כן. במעטפה הזאת יש זוג כרטיסים לסרט. אלי, מברוק, תמשיך ככה, תהיה מדען אטום. יש כרטיסים, עוד כרטיסים. דן. כן, תודה, יש לנו כרטיסים, זוג כרטיסים כאן במעטפה, כאן ועכשיו. בן אדם, תודה לך, נהנית? תודה רבה, כן, מאוד. זוג כרטיסים לקולנוע כאן ועכשיו. מה תעשה עם האגודל שלך הפעם? השמיים עם הכרטיסים או ארצה הביתה? זה מתחיל בארצה, אולי זה ייגמר בארצה, אוי מדגדג לו והשמיים עם הכרטיסים, חברים. כאן ועכשיו, קחי את המעטפה, זוג כרטיסים לסרט. דן, מודיעין, חברים, היה לנו נהדר פה, ואם אתם בבית שואלים את עצמכם איך אפשר לפגוש אותנו, איך אפשר לראות דברים שעשינו, התשובה היא פשוטה, היכנסו לדף הפייסבוק שלנו, כל הפרטים נמצאים שם, ועד לפעם הבאה, אני ודן מאחלים לכם יופי של יום.